ועכשיו, שאנחנו כבר ממש מוכנים למנה השנייה, מצטרפת אלינו התזונאית שלנו, לימור טלפוני. שלום לימור, מה שלומך? בסדר, מה שלומכם? גיא ואיתי? בסדר גמור. לימור, היום אנחנו נכין עם גיא ואיתי כריכים מדהימים לבית הספר, החל מהלחם עצמו ועד למילוי והכל. מה את אומרת? מעולה, אני כבר מחכה לראות. יופי, אז אנחנו נתחיל עם הבצק, לוקח לו קצת זמן. אנחנו נשלב שני סוגי קמחים, קמח מלא וקמח לבן. אני בטוחה שאתם כבר רגילים לאכול קמח מלא, נכון? לא מפתיע אתכם. עושים אצלנו לחם כל שישי. כל שישי. אני מיותרת פה. בסדר. ולבית ספר אתם לוקחים לחם מקמח מלא? כן, אנחנו לוקחים לחם עם דגנים כזה. פעם היינו לוקחים לחם 10 דגנים, משהו כזה. עכשיו אנחנו לוקחים לחם שחור כזה. כן, עם כזה דבר. פיתות? ונוסיף גם... אין אצלנו פיתה ולחמניות. אין בבית. אין דברים כאלה. למרות שאנחנו עדיין משתדלים. נוסיף מעט סוכר. וגיא, תעביר לי את שיבולת השועל, מעולה. כן, נוסיף לתוך התערובת גם שיבולת שועל, שתוסיף לנו קצת פריחות. וגם סיבים. וסיבים, כמו שאנחנו אוהבים. תוסיף לנו, נכון. מעולה. אבל עוד סוד של הלחמים האלה זה כמובן בשמרים הטריים. נהדר. מוסיפה אותם לתארה. כמה שמרים? 2 כפות, מספיק. אוקיי. ומים פושרים. ניתן למיקסר לעבוד. רגע, לפני זה נוסיף גם מלח, זה חשוב שיהיה טעם ללחם, כמו לכל דבר. מעט מלח, לא יותר מדי, אין צורך. במקום השיבולת שועל אפשר לשים נגיד אגוזים או דברים אחרים? כן, אפשר גם וגם, בטח אפשר לשלב. זה לא יצא כבד מדי? לא, למה לא? זה יצא נהדר, זה יצא פריך. אוקיי, אני בינתיים שולחת את הבצק להטבחה, הוא מוכן, נכסה אותו במגבת ונשלח אותו לחצי שעה, 3/4 שעה הטבחה, תלוי במזג האוויר. הבצק תפח, בואו נציץ ונראה. וואו, איזה שינוי. ראית? הכפיל את הנפח. אתם מוכנים להכין לחמניות? מוכנים. יופי, אני אחלק לכם את הבצק ל6 חלקים, כל אחד יכין לחמניה, אבל אני רוצה גם ללמד אתכם את הטכניקה, שזה תהיה לחמניה מקצועית לחלוטין. אגב, כשאנחנו מחלקים בצק לחלקים שווים, פחות או יותר, אנחנו קודם מגלגלים אותו לגליל, ואז או בעזרת סכין או בעזרת הידיים, אנחנו פשוט מחלקים לפי הכמות שאנחנו רוצים, וזה יוצא פחות או יותר אותו הגודל. יש סיבה מסוימת שצריך לעשות את זה עם גליל, או שזה פשוט יותר נורא? כי יותר קל לעין שלנו פשוט לחלק ככה, כן. ואנחנו רוצים שהלחמניות יהיו פחות או יותר באותו הגודל, כדי שיהיה להם זמן הטבחה וזמן אפייה זהה. ונגיד לחמניה כזו היא טובה לבוקר? לארוחת 10 את מתכוונת? דווקא כאילו לבוקר שאנחנו קמים, אז לאכול לחמניה כזו זה לא טוב? או בכלל לחמניה? אפשר לאכול את זה בארוחת בוקר, המון פעמים בארוחת בוקר, אבל אנחנו דווקא כאילו מנסים לאכול משהו קטן יותר. אז אפשר לאכול את זה גם בארוחת בוקר, אבל אפשר להשאיר את זה לארוחת 10. אתם מאלה שמגוונים בארוחת 10 בדרך כלל? מה אתם לוקחים? אנחנו יותר לבית ספר כאילו, אנחנו לא כל כך מגוונים לחם. אבוקדו, גבינה, משהו. בסדר. לדעתי זה מגוון יחסית לכל ליעדים האחרים. תראו רגע מה אני עושה, כדי שתוכלו אחר כך לעשות. אתם רואים, רידדתי למין אליפסה כזאת, ואז אני מגלגלת אותה לצורה של לחמניה. מהדקת טוב טוב, בסדר? ואחר כך היא תטפח. מעולה? נשים בצד ואחר כך נעביר לתבנית. איך צריכה לראות בכלל צלחת שהיא צלחת מאוזנת שלנו, אתם יודעים? מה חשוב שיהיה? בכריך נגיד, אם אנחנו מדברים אפילו לארוחת 10. אז אמרנו, יש לנו לחמניה, שיכולה להיות לחמניה מחיטה מלאה. הנה, בואו תיקח גם את זה. ומה אנחנו צריכים לשים בה? מה חשוב שיהיה לנו? חלבונים. חלבונים, יפה. ירקות אולי. וירקות, נכון. אז הנה, הבאתי לכם כאן
איך צריכה להיראות הצלחת שלנו כדי שתהיה מאוזנת, אוקיי? היא צריכה להיות מחולקת ל3 חלקים, שחלק אחד זה באמת החלק של החלבון. יש לנו, כמו שאמרתם, החלבון יכול להיות או ביצה, או טונה, או גבינה, אוקיי? החלק השני זה החלק של הפחמימה. מה זה הפחמימה בארוחת 10? לחם. נכון, זה הלחם או הלחמניה שלנו, שעדיף שהוא יהיה מדגן מלא. והחלק השלישי? ירקות. זה ירקות. עכשיו, זה לא רק בארוחת 10, זה צריך להיות גם בארוחת הצהריים, גם בארוחת הערב. יש ילדים שאומרים לי, אני אוכל סלט רק בארוחת ערב. זה נראה לכם מספיק? אנחנו אצלנו תמיד, אפילו אם אין זמן לסלט, אז לחתוך איזה ירק ולאכול. שזה לא חייב להיות סלט, נכון איתי? נכון. יכול להיות כל ירק, ירק מבושל, ירק אפוי, ירק שהוא ירק טרי. תזכרו שתמיד אם הירק לא נמצא כאן, אז יש לנו מישהו אחר כאן שתופס את הנפח, והרבה פעמים מי זה? ממתקים או... זה בדרך כלל הפחמימה, נגיד בארוחת הצהריים. למה אחת אם אפשר 2? עוד איזה פחמימה. אז זה ככה מאוד מאוד חשוב. מעולה. תראו, ובינתיים סיימנו כבר להכין את הצורה של הלחמניות. נשלח לעוד הדפחה אחת של חצי שעה, מכוסה כמובן. הלחמניות שלנו כבר תפוחות ומוכנות להתקשט. למה בעצם אנחנו שמים את המגבת בטפיחה? כדי שלא יתייבשו הלחמניות. אוקיי. גיא, את יכולה להבריש במעט שמן זית מדולל עם מים, ואיתי, תקשט. אנחנו נקשט בפתיתי שיבולת שועל שיעניקו גם פריחות וגם יופי וגם הרבה בריאות, נכון? דיברנו קודם על הסיבים. אני חורצת פה את הלחמניות כדי שתהיה להן צורה... כן, כדי שתהיה להן צורה יותר יפה וגם ישחררו קיטור, שנקרא. אני בשביל זה אבל חייבת סכין מסור כדי לא להוריד את כל ההטפחה. ולתנור. התנור שלי חם, חומה מראש, 180 מעלות. לעקוב אחרי הלחמניות בעיקרון, 20 דקות בערך והן מוכנות. הן צריכות להישאר באותו גודל או שהן... הן נטפחו עוד קצת, אבל יש להן הרבה קמח מלא, אז... אוקיי. קצת. לשנות צבע? כן, הן יזהיבו. וואו, איזה ריח נפלא של שמרים. מזכיר לי את שישי בבית. נהדר. אני עכשיו אחתוך לכם את הלחמניות החמות ואתם תכינו סנדוויצ'ים. שוב גם כאן חשוב לנסר עם סכין מסור. בואו נציץ פנימה בזהירות. וואו. ממש כמו לחם שקונים ב... נכון? לא הייתם מאמינים שהכנו את זה לבד. עכשיו אני אתן לכם, ויש לכם פה שלל דברים שאתם יכולים למלא, כל מיני ממרחים טובים, ממרח גרעיני חמניה, ממרח שועית לבנה שצבעתי אותה ככה קצת באריסה, שזה נחמד, זה קטניות, חסד וירקות, שתכף אני את הירקות אחתוך לכם כדי שיהיה לכם כמה למלא, וגבינות צאן. אוקיי, פטה וצפתית צאן, שזה גם נפלא לכם. תשתוללו, קדימה. מעכשיו כל בוקר, גם נזכם. את הירקות, אתם יודעים שהרבה פעמים ילדים אומרים שהם לא כל כך אוהבים לשים בתוך הכריך. אתם בדרך כלל כן מכניסים לכריך את הירקות? אני כן, גיא פחות עם הקטע של העגבניות, כי היא אומרת שזה מתרכך, אבל לי זה לא אכפת, מה שבא בה. לך זה בסדר איתי, לך גיא זה פחות? אני לא אוהבת ירקות שהם מורטיבים לי את הסנדוויץ', אבל אני אוהבת מלפפון וגזר. במיוחד ירקות כמו גזר שיש להם נטייה קצת להישמט מהסנדוויץ', הם לא מחזיקים שם. אם אנחנו ממשיכים ומקלפים עם הקולפן, תראו איזה רצועות דקיקות. אתם רואים איזה יופי? ואז אפשר ממש בכיף להדביק אותם לסנדוויץ' והם לא ייפלו לנו ולא יהיו עבים מדי, הם יהיו חלק נורא הומוגני מהמילוי. אהבתי. זה רעיון מצוין, וגם, מאיה, הרבה פעמים, ככה, ילדים נורא חשוב להם שזה ייראה אסתטי, וזה ייראה יפה, נכון? אגב, גם מלפפון, תביאו לי את המלפפון, נשג אותו גם. כן, משהו מחוץ כזה, לא ממש בא לך לאכול. נכון. אז אפשר קודם כל לאיתי שכן אוהב ירקות בתוך הכריך, אפשר לשים כבר את הירקות בתוך הכריך, או אני רואה שאתה מסדר לך כבר בתוך הכריך. ולגאיה או לילדים אחרים שבאמת לא אוהבים שזה מרטיב להם את הכריך, אפשר פשוט להביא קופסה נפרדת, לשים בה את הירקות, שככה יישמרו ולא ירטיבו את הכריך, ואז גם כן הם יהיו חלק מארוחת 10, נשמרים טוב. בואו תסיימו להכין לכם סנדוויץ' כדי שניתן בו כבר ביס, הלחמניות נראות כל כך מגרה. כן.
עכשיו, זה באמת רעיון טוב להשתמש בממרחים כאלה שמכינים, וזה עדיף על ממרחים אחרים, כמו כל מיני חימה או מרגרינה או מיונז, שהם ממרחים שהם עשירים מאוד בשומן, וחלקם גם בשומן קצת פחות טוב. אז אני חושבת שיש לנו פה ממרחים הרבה יותר מעניינים והרבה יותר בריאים. זה הרבה יותר טעימים לדעתי. וגם הרבה יותר טעימים, שזה הכי הכי חשוב. ילדים, תמשיכו ותכינו את הסנדוויצ'ים המגרים שלכם, תכף אני אתן ביספו בכל אחד מהם. בינתיים אני רוצה להגיד תודה רבה ללימור. שוב למדנו המון וקיבלנו המון טיפים ועצות נפלאות ובריאות. ניפגש בפעם הבאה? בוודאי. מעולה. את כל המתכונים תוכלו למצוא באתר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד אחריה יהיו כאן עוד מתכונים, עוד הפתעות, ומנה מתוקה מנצחת שילדים אוהבים. תישארו איתנו. המשתתפים יזכו במגוון